שלום, כאן דוב לטיצ'בר, ואתם צופים בפרק השישי בקורס ניקוי המזגנים של גו-מאסטר. בפרק הזה אני הולך להסביר איך אנחנו מרכיבים בחזרה את כל החלקים שאנחנו פירקנו. בואו נראה. טוב, אז לפנינו מזגן עילי של חברת אלקטרה. ובשביל להרכיב את הכל בחזרה אנחנו נצטרך קודם כל להבריג את העינית שאותה פירקנו בתחילת הניקוי. כרגע כשהעינית ממוקמת במקום שלה, אנחנו נחזיר את הפלסטיק שעוטף את המזגן למקומו ונוודא שהוא סגור טוב מכל הצדדים שלו. למעלה יש קליפסים שאותם אנחנו נסגור. עכשיו נחבר בחזרה את הפלאג של העינית ונתחיל לסגור את כל הברגים. כעת מה שנותר לנו הוא להחזיר את המסננים של האוויר החוזר בחזרה ולשים בחזרה את המניפה של האוויר. שימו לב, כאשר אתם מרכיבים את המניפה, הצד הזה שכרגע רואים על הצג הוא הצד כאשר מיקמנו את החלק הימני של המניפה, אנחנו נסגור את שאר הקליפסים שנמצאים מצד שמאל. כעת אנחנו נחבר את התקע של המזגן אל השקע ונבדוק עם השלט שהמזגן עובד בצורה תקינה.